בואו להכין איתי תמר בריא. המצרכים הם תמר קפוא, חמת בוטנים ואגוזי מלך. לוקחים תמר קפוא, מוציאים את הדבר הזה. אפשר להוציא עם הידיים, אפשר להוציא עם סכין. חותכים עד לחצי, עד שאנחנו מרגישים את הגרעין בעצם. פותחים את התמר ומוציאים את הגרעין שיש בתוך התמר. כשהוצאנו, יש לנו כפית, לי יש כבר חמת בוטנים בפנים, ואני מוסיפה עוד שיהיה קדוש, ואני מכניסה בערך לכל החור שיש. אוקיי. ככה זה אמור לראות בדיוק ככה שזה מלא בחמת בוטנים.